איש? מעניינים, או, כל הלילה עבדתם. כן, על הגן שלם. כן, ציפי זרקה לכם פצצה. כן. אני חושבת עובד על זה. אז מה, אתה ממשיך עוד? כן, צריך לעבוד כל הלילה. אתה לא רוצה משהו לאכול לפני זה? לא, אני מסודר. כן, שתייה? אולי אני אביא לך שתייה. לא, תודה. תודה. לא. טוב, אז אני הולכת, קבעתי עם החברות. אוקיי. אז שתהיה לך עבודה, נעימה. תודה. בהצלחה. ביי.